שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לדבר על מנוע חיפוש שנקרא Perplexity, מנוע חיפוש מבוסס בינה מלאכותית, ובמידה ואתם לא מכירים אותו אז חייכם הולכים בגדול להשתנות. אז בואו נתחיל משאלה מאוד פשוטה. שתראה רגע את היכולת של המנוע הזה וגם תראה שהוא מעודכן ממש עד הרגע האחרון. בוא נשאל למה סם אלטמן פוטר מ open AI. עכשיו, למה שאני ארצה לשאול שאלה כזו? כי זה מסקרן אותי, כי אולי אני בלוגר שכותב על זה, כי אני רוצה לייצר פוסט בפייסבוק שסוקר את הסיפור הזה. בוא נראה מה קורה כשאני שואל למשל בגוגל, מה קורה כשאני שואל ב-chat GPT, ומה קורה כשאני שואל בפרפלקסיטי. אז בוא ניקח את השאלה שלנו. ונתחיל מחיפוש בגוגל. אז נשים את השאלה, why was Sam Altman fired from OpenAI? ואני מקבל, כמו שכולכם מכירים, תוצאה ראשונה היא CNN עם איזשהו ציטוט, כי לא משנה, לא ניכנס עכשיו לסיפור. אנשים שאלו גם שאלות נוספות ואני מקבל רשימה של תוצאות ורשימה של כתבות ורשימה של סרטוני וידאו וכן הלאה וכן הלאה ומה שאני צריך לעשות עכשיו כדי לקבל תשובה לשאלה שלי זה לבחור לאן להיכנס על מה להקליק ושם לקרוא ולחפש את המידע. עבודה מאוד סיזיפית שכולנו היינו עושים עד היום. בואו נראה מה קורה אם אני שואל אותה שאלה ב-chat gpt. אז צ'אט-GPT לא מעודכן ולא יודע שהמנכ״ל של החברה שהמציאה צ'אט-GPT פוטר והוא אומר לי סם אלטמן הוא לא פיירד פורם אופן איי אי אי ס פור מיילסט אפטייד אין אפריל 2023 שזה העדכון האחרון בואו בואו ננסה להתחכם לו בואו נגיד למנוע צ'אט-GPT לחפש ברשת לבדוק את זה ולחזור אליי תשובה אז הוא עכשיו פותח את בינג, מחפש, סם אלטמן, אופן איי פוזיישן 2023, הוא אפילו לא מנסח את זה נכון, כנראה שהוא כל כך בשוק מזה שהמנכ״ל פוטר. והוא אומר לי, was indeed removed from his position as CEO. עכשיו, מה שהוא קרה זה משהו כנראה מוגבל. אז אני לא, אני לא מתעכב עליו עכשיו, התשובה היא תהיה מאוד בינונית ביחס למה שאני יכול להוציא מפרפלקסיטי. בוא נשאל את פרפלקסיטי עכשיו את השאלה הזו, why was Sam Altman file from OpenAI, אני אפעיל כאן פונקציה שנקראת קופיילוט, אני עוד מעט אסביר עליה, ונשגר את השאלה, ושימו לב מה קורה במנוע החיפוש הזה. אז המנוע הזה מוצא 18 מקורות, כל המקורות האלו, בניו יורק טיימס, בכלכליסט טק, ב-CNBC וכן הלאה וכן הלאה. כותב לי סקירה מקיפה למה הוא פוטר, Sam Altman's fire from OpenAI, due to concerns from his board of directors about his honesty and transparency וכן הלאה וכן הלאה. בעבור כל משפט כאן אני מקבל קישור למקור שאני יכול נגיד להקליק עליו, אז בוא נראה. The results of potential return of Altman to OpenAI, but this would require significant government וכולי וכולי, זה על החזרה, זה כאילו זה כבר ממש מהימים האחרונים. בוא נראה מאיפה המקור הזה. אז הנה הכתבה, ואני יכול לקרוא אותה ולסקור אותה. זאת אומרת, כל, כל סקירת הידע שאני, נגיד בתור בלוגר שהיה עכשיו צריך לכתוב על, על היה רוצה להוציא איזה משהו, ולהתעדכן בטרנדים האחרונים ביותר, ממש מהרמה של השעות האחרונות ברשת, מה קרה עם הסיפור הזה, אז הפתרון הוא ממש בקצה האצבעות שלי, עם סקירה, ואני יכול לשאול שאלות הרחבה, אם אני רוצה, שמוצאים לי על ידי מודל הבינה המלאכותית הזה. בואו נלך לכיוון אחר, נניח שתחום המחקר שלי עוסק בנשים בעמדות מפתח ויש לי שאלות מחקר שמנוסחת כך In political Organization or States, How do women in leadership position, influence, policy making, government style and citizen engagement. עכשיו פה מה שאנחנו יכולים לראות פונקציה נוספת אני יכול לעשות פוקוס. אז את הפוקוס שחפשנו על סם אלטמן בדקנו בכל האינטרנט, אבל אני יכול לבקש ממנו להתמקד באקדמיה, להתמקד רק בכתיבה, זאת אומרת רק להפעיל את מודל השפה שלו מבלי לגשת למקורות, לגשת ל אלפא, עוד מעט נראה את זה, לסרטוני יוטיוב או לרדיט. אז בואו נבקש ממנו לעשות את זה אקדמי. אני מפעיל פונקציה שנקראת co-pilot, co-pilot זה מנוע בינה מלאכותי שמנסה להבין את השאלה שלי ואולי גם לשאול אותי שאלות הרחבה, נראה אם זה יקרה עכשיו, ואני שול אוקיי, okay, אז הקופיילט נכנס לפעולה, הוא מבין את השאלה שלי והוא שואל אותי, האם יש איזשהו אזור ספציפי שבו השאלה הזו מעניינת אותך מבחינה מחקרית? האם ביונייטד סטייטס, ביורו, באסיה, מידל איסט או אפריקה? אני רוצה לרשום לו גלובל. אני רוצה שיבדוק בכל העולם. הוא הולך לסקולר, מייצר משפטי חיפוש בסקולר כדי להוציא ממנו מאמרים. הוא מצא 25 מקורות. Uh, אני יכול לראות את כל המקורות, כולם מאמרים אקדמיים שהוא מצא בסקולר. Uh, והוא מייצר לי איזושהי סקירה ספרותית, אנחנו יכול, יכולים לראות שגם הניסוח הוא ניסוח. In terms of policy making, a study examining 1960, 1955 political parties in 169 countries from 1970s to 1990, found at a higher proportion of women in intra-party leadership results in a party taking uh, stances more likely, to, לא חושב בקיצור. לא, לא ניכנס לתוצאות, זה לא מעניין אותי כרגע, אבל אני יכול לראות את כל הכישורים לכל הטענות כאן, ואם אני לא רוצה לראות את זה בצורה כזו, כי זה לאו דווקא נוח לי, אני יכול ללחוץ על הכפתור הזה, View Sources, ולראות את רשימת המאמרים שממנו הוא לקח. עכשיו, הוא לא לוקח מכל מנועי המאמרים, אתם יכולים לראות שיש כאן אחד שמופיע, שמופיע באופן מאוד מאוד בולט, אבל... Uh, אנחנו סקרנו, uh, גם סקרתי לכם גם את סייט, uh, uh, שאני אשים אליו קישור כאן, uh, ותוכלו לראות אתר שיודע לעשות סקירות ספרותיות ששמות יותר, דגש יותר אקדמי, אבל פרפלקסיטי יודע לעשות לנו סקירה של ידע, ולייצר לנו איזושהי סקירת ספרות שמאפשרת לנו לסקור נושא מסוים, ללא קשר לקשר בין המאמרים, כפי שסייט יודע לעשות. Uh, בואו ננסה לראות uh, עוד דוגמה לאן אפשר לקחת את המנוע הזה, כי הוא פשוט מנוע מדהים. נניח וניקח דוגמה מתחום שאני מתעסק בו, השפעת הבינה המלאכותית על האקדמיה. אז אני רוצה לשאול את, ה... את סייט, אבל אני רוצה להכין מצגת. ואני מבקש מסייט, מאחר והוא מנוע בינה מלאכותית, הוא לא רק מנוע חיפוש, Create an Outline for a presentation on the impact of Generative Artificial Intelligence on Academia. בגלל שאני רוצה לתת את ההרצאה הזו במוסדות אקדמיים, אז אני רוצה שזה שהוא... יהיה מבוסס על מאמרים. אז אני מפעיל את ה core PILOT, מבקש ממנו להתקד... להתמקד באקדמיה, שולח את השאלה, הוא מנסה להבין את השאלה שלי ואז הוא שואל אותי במה אני רוצה להתמקד, האם אני רוצה להתמקד בתחום המחקרי של האקדמיה, האם אני רוצה להתקד... להתמקד בתחום ההוראה, או שאני רוצה להתמקד באתיקה של העתקות, אני רוצה בשלושתן. אז הוא מייצר לי שוב רשימת חיפושים לסקולר, ושואל אותי שאלה, קו-פיילוט. Please provide the main focus of your presentation on the impact of Generative Artificial Intelligence of Academia. For example, you can choose to focus on research sheet. Okay, אוקיי, אז כבר עשיתי את זה, אני אומר לו סקיפ, פשוט תמשיך. כי עשיתי כבר את החלק הזה, כנראה שיש לו כאן איזשהו באג. מצא 25 uh, מקורות. ומתחיל לייצר לי בעצם את ה של המצגת שלי, האינטרודקשן למצגת, impact of G.A.I. on research, Generative artificial intelligence on research, impact on teaching, impact on plagiarism, ethical considerations, conclusion, ואני יכול כמובן ללחוץ על כל מקור, להרחיב עליו, לראות את רשימת המקורות, אני יכול להעתיק את כל השרשור הזה, ואם אני רוצה אני יכול למשל לקחת אותו ל-chat GPT, ו... לעשות הרחבה סתם כשילוב בין הכלים. אז נגיד לצורך העניין אני יכול לרשום ל-Chat GPT Expand this Outline, ארחב את ה-Outline הזה, הוא נותן לי את כל ה-Outline, ואז Chat GPT יעשה עבודה שהוא ירחיב לי קצת עוד נפח לדבר הזה, אבל אני עוזב את זה כרגע כי אנחנו לא עוסקים ב-Chat GPT. בואו נלך לראות כאן עוד דוגמה, אז ראינו כבר שאני יכול לראות את רשימת המקורות, ראינו שאני יכול להעתיק. במידה ואני מוצא כאן איזושהי טעות אני יכול לעשות פלאג, אני יכול לסמן לו. שיש כאן איזושהי טעות במידע שלו. אני יכול לבקש ממנו כמובן לכתוב את זה מחדש, לשלוח את זה uh, למישהו אחר. בואו ננסה uh, תחום המתמטיקה. אוקיי, okay, אז uh, בואו נלך על uh, תחום אחר. בואו נלך על תחום המתמטיקה. עכשיו, uh, מתמטיקה זה תחום uh, מאוד מעניין, כי הבינה המלאכותית uh, ומודלי השפה הם גרועים במתמטיקה. אבל uh, פרפקסיטי יודע לעבוד עם וולפארם uh, אלפא. שזה מנוע שאני אקדיש לו סרטון אחר, אבל הוא אלוף במתמטיקה, ואני יכול דרך פרפלקסיטי לשלוח שאלות לולפה מאלפא ולקבל תשובות. אז בואו ננסה כל מיני תחומים. בואו נתחיל מאלגברה לינארית. אז אני מבקש ממנו, Solve the System of Linear Equations 2x פלוס 3y שווה 5, and 4x מינוס y שווה 1. אני מסמן לו שיגש לולפה מאלפא, לא לכל האינטרנט. אגב, אפשר לראות רגע מה הוא היה עושה. אם הייתי עושה הכל, אז מה שהוא עושה הוא מחפש עכשיו ברשת את הפתרון לדבר הזה, והוא מוצא כל מיני גרפים שהוא מצא מוכנים ברשת, ופותר לי, מנסה לפתור לי את המשוואה. אבל אני לא מעוניין בתשובה הזו, אז אני רגע, אני רגע עוצר אותה, נדביק שוב את השאלה, ונגיד לו שילך לולפה מאלפה. הוא מבין, הקו פיילוט מבין את השאלה שלי, ואז הוא שואל אותי באיזה שיטה אני רוצה להשתמש כדי לפתור את המשוואה? האם אני רוצה להשתמש ב-substitution, ב-elimination או ב-matrix? בוא נגיד שאני רוצה לפי שלושתם, שולח את השאלה, ואז הוא אומר, solve the system of linear, כן, אז הוא, הנה, solve the system of linear equation 2x ועוד 3y שווה 5n, by substitution by elimination by using matrix. בוא נראה אם הוא באמת עשה את זה, אז הוא ניגש לולפה אלפא בעבור כל אחת מהדברים האלה, ופותר לי את מערכת המשוואות. אני לא אעבור על הבדיקה שלו, אחר כך אתם תוכלו לבדוק האם הפתרון שלו היה נכון למי כאן שבא מתחום המתמטיקה, אבל כאן מסקרן להסתכל רגע איך זה נראה באתר שממנו הוא ניגש לשאלה הזו, אז אולפה אלפא, נקדיש לזה סרטון נפרד, אבל ברגע ששואלים אותו את אותה שאלה, שימו לב מה קורה כאן, הוא מייצר לי ממש פתרון, פתרון מלא, שווה, שווה להכיר את האתר הזה ונזכור אותו בעתיד. דוגמה נוספת, בואו ניקח רגע שאלה בתחום אחר. תצייר גרף של y שווה tangents x, for x between minus pi and pi. שום בעיה, מייצר לי את הגרף. אני מקווה שהוא לא עושה טעות, אבל uh, זה, uh, אנשי המתמטיקה מביניכם יוכלו אחר כך לוודא את התשובה שלו. Uh, וננסה אולי uh, ניסיון אחרון, נלך על uh, גיאומטריה, uh, חשב את הווליום, את הנפח של ספיר, של כדור, uh, שהדיימטר שלו הוא 10 uh, סנטימטר, 10 סנטימטרים, ונותן uh, לי את התשובה כמובן. אוקיי. Okay. בוא נמשיך הלאה לדוגמה נוספת. אני יכול להשתמש במנוע הזה כדי לחפש גם ברדיט. אז רדיט זה קהילה, למי שלא מכיר, של אנשים שמגיבים אחד לשני בכל נושא שבעולם. אז בואו ניקח סתם שאלה. How to store water for long periods of... Uh, for long periods of emergency uses. אז איך לאחסן מים לתקופה ארוכה למקרה חירום? אני מבקש שיגש לרדיט. אז הוא שואל אותי איזה סוג של קונטיינר, איזה סוג של מכלים, פלסטיק בטלס, גלס ג'ארס או ווטר ברלס, נגיד שאני שואל בפלסטיק בטלס, ואני רוצה להוסיף גם ווטר קונטיינר. אוקיי, נשלח את זה. אז הוא מוצא לי 19 ת'רדים, 19 שרשורים של תשובות בתוך רדיט ו... תשובה מלאה כמובן, כמו שבגדול היה נותן, אבל כאן אני יכול לגשת אחר כך למקור. המקור הוא אנשים שכתבו את הדבר הזה, אבל הרבה מאיתנו סומכים על הרשתות האלה והלמידה מתוכם כדי להבין את העולם. עוד כמה דברים קטנים שאפשר לעשות, בואו נגיד ואני שואל את אותה שאלה שוב, אבל הפעם אני אומר לו לעשות ALL, הוא שוב ישאל אותי אני, איזה סוג של מיכל אני רוצה, אבל הפעם אני רוצה להראות לכם. כמה דברים שאפשר לעשות. אז ברגע שהוא מסיים, מסיים מתוך כל המקורות שלו לרשום לי את התשובה, אני יכול לבקש ממנו גם לחפש תמונות. אוקיי, לא מעניין יותר מדי. אני יכול לבקש ממנו לחפש וידאוים, אז הוא ייתן לי סרטוני וידאו בתחום הזה, ואני יכול לקחת את כל השיחה הזו, ולהוסיף אותה לקולקשן. אז נניח והתחום הזה של אחסון מים הוא חלק ממחקר שאני עושה על היערכות לשעת חירום, איך לאחסן אוכל, איך לאחסן מים, מה עושים עם שירותים בממ"ד, אם צריך להיות בהם למשך זמן ארוך וכן הלאה, וכן הלאה, אז אני יכול לעשות New Collection, אז יש לי, כבר, יש לי כבר קולקשן שנקרא AI in the Academy, יש לי קולקשן שלמדתי לקראת הסרטון הזה על פרפלקסיטי, אז... חקרתי את התחום ובוא נגיד שאני עושה קולקשן uh, uh, שנקרא uh, Preparing for emergency. Uh, נוסיף לזה איזשהו אייקון. Uh, אוקיי uh, okay, אז נשים סתם אייקון של אמבולנס, אני יכול לתת כאן uh, description, אני יכול uh, לתאר uh, מה זה הדבר הזה. לא חייבים. אני יכול לתת את ההנחיות לבינה המלאכותית שתשפיע על תוצאות החיפוש שלי אם אני רוצה כאן ולהחליט האם הרשימה הזו היא ניתנת לשיתוף וכל אחד עם הלינק יכול לראות אותה או שהיא שלי. יצרתי את הרשימה הזו ואני רואה שעכשיו יש לי אה, כאילו תיקייה של חיפושים שאני יכול לשים בה את, ה, את כל החיפושים שלי לגבי הארכות לשנחרום שאחד מהם זה איך לאחסן אה, מים. אה, אז לסיכום של, ה, של הכלי הזה, זה לא משנה אם אתם חוקרים, בלוגרים, אנשים שסקרנים, רוצים ללמוד how to, או, או באמת אין סוף סיבות אחרות, בעצם כל הסיבות לחפש באינטרנט, אני חושב שפרפלקסיטי הוא ממש מבחינתי Google search killer, כי אין לי, אין לי סיבה יותר. למעט לחפש שאלות טיפשיות כמו מה הכתובת של מסעדה שאני צריך להגיע אליה, שלזה אני אגש לגוגל, או אם אני רוצה לגשת ישר לאתר ספציפי כמו ynet נגיד, אז אני ארשום ynet בשורת חיפוש של גוגל והקליק על הקישור. אין לי שום סיבה לחפש יותר מידע דרך גוגל, כי זה לא נוח לעבוד עם גוגל. וגם עם צ'אט GPT, כמה שאני מאוהב בכלי הזה, זה גם לא נוח, כי הוא לא, הוא כאילו מתבסס על בינג, ובינג זה מנוע חיפוש, מאפן, Uh, וכשאני ניגש לפרפלקסיטי, אז uh, פרפלקסיטי יש שם uh, uh, פשוט מנגנון חיפוש מדהים שמאפשר לי לצלול לתוך תחומים, להרחיב אותם, למקד אותם, אקדמי, כללי, uh, מתמטי, מה שאני רוצה, ועוד לא ראינו את כל האופציות, uh, אז uh, אני ממש ממש ממליץ להתנסות איתו uh, ושיהיה לכם uh, בהצלחה. יום טוב.